אחרון הדוברים במושב הזה הוא דוקטור נמרוד טל, והוא מרצה להיסטוריה במכללת סמינר הקיבוצים, ועיקר עיסוקו בשנים האחרונות הוא בחינוך היסטורי. במסגרת זו נמרוד מוביל כיום קבוצת מחקר העוסקת במיפוי החינוך ההיסטורי בישראל, וכן הוא עומד בראש ועדת היגוי להקמתו של מכון לחינוך היסטורי ראשון מסוגו בארץ. לצד עיסוקיו אלה, נמרוד עוסק בהיסטוריה של ארצות הברית, ובין פרסומיו בתחום זה ספר אקדמי ומספר מאמרים, והוא ידבר איתנו על המכון לחינוך היסטורי להכשרת מורים, בבקשה. שכר צהריים טובים לכולם. אני אקצר, 6 דקות, אני יודע. שני דברים לפני שאני מתחיל, האחד זה שאת היוזמה הזו אני מוביל ביחד עם פרופסור אייל נווה, מאוניברסיטת תל אביב ומסמינר הקיבוצים, והקבוצת, הוועדת היגוי שאנחנו מובילים היא קבוצה מכובדת, ואני רוצה מעל במה זו גם להודות לה. והדבר השני הוא שאנחנו מכון בהקמה, אנחנו מקימים אותו, אנחנו כבר בשלבים יחסית מתקדמים, אבל זה עדיין, אנחנו עובדים על הקמת או עיבוי נפח הפעילות של המכון, אני תכף אציג כמה אפיקים שבהם אנחנו פועלים כבר בשלב הזה, חלק מהדברים מן הסתם בשלבים יותר ראשונים, חלק כבר בשלבים קצת יותר מתקדמים, ובמידה מסוימת גם, אני תשמח, גם תכף תראו את אופי המיזם, לצאת מכאן עם עוד דברים, בעיקר שיתופי פעולה, ולהציג את עצמנו, כי אני חושב שיכולים להיות שחקן מרכזי בכל מה שה... יום עיון הזה ובכלל כל הדחיפה הזו קדימה למצוא פתרונות, אנחנו יכולים להיות גורם מרכזי. אנחנו פועלים כרגע במסגרת המכון לחינוך מתקדם בסמינר הקיבוצים ותחת החסות שלו, ואלה הדברים. אז שוב, אני אקצר, התחום של חינוך היסטורי הוא תחום עולה בעולם. מתעסקים איתו ברחבי העולם בעשורים האחרונים די הרבה, ומכונים קמים כל העת בכל מיני מקומות, ובהם ארצות הברית, קנדה, באירופה זה מאוד נפוץ, יש כמה ארגונים שכבר הפכו לארגוני גג, היורו קליו למשל, שמאגד מכונים לחינוך היסטורי באירופה, ויש בהולנד, בשוודיה, בסטנפורד כמו בארצות הברית, בקנדה וכן הלאה. בישראל עדיין אין מכון לחינוך היסטורי, לא קיים הפונקציה הזו, וזה אחד החוסרים שאנחנו רוצים למלא. אני אשתדל היום, למרות שאנחנו שוב פועלים בכל מיני אפיקים, להתמקד ב2-3 דקות הקרובות, באמת במקום שבו טיפה הצדיק את נוכחותי במושב שנקרא פעולות מורים, המקום שבו למורים יש חלק בתוך המיזם הזה, ובאופן כללי על ההיבט השיתוף פעולתי שלו, השטאפי שלו, כי זה היבט מרכזי. אז כאמור לנו עדיין אין מכון כזה, והתחום הזה עדיין צריך להתפתח ולהיחקר, ואנחנו חושבים שזה רקע מספיק בשביל להקים כזה מכון. אפשר להמשיך לדבר גם על משבר מדעי הרוח, משבר הוראת ההיסטוריה, והמקום הזה שצריך עוד הכשרת מורים, והכל נכון, אני לא רואה סיבה לפרט על זה כאן עכשיו. ימין קדימה. עכשיו זה עובד. אז המכון לחינוך היסטורי בסמינר הקיבוצי הוא מכון עילית להכשרת מורים, למחקר ולפיתוח של מתודות הוראה חדשניות ולפיתוח חומרי לימוד מתקדמים בתחום ההיסטוריה. המטרה שלו היא להכשיר מורים בעלי תודעה היסטורית עמוקה ובעלי היכולת והכלים לפתח את אותה תודעה היסטורית בקרב התלמידים שלהם. המכון יפעל גם כמעבדת מחקר, אני קורא לזה מעבדה, אבל איזושהי זירת מחקר עבור מורים, אנשי אקדמיה ופרחי הוראה, במה שקשור לחינוך היסטורי ולהוראת היסטוריה, והמכון יפעל גם בשביל להעשיר ולנקוט עמדה מקצועית ואחראית בתוך הזירה הציבורית, שבה לא אחת ההיסטוריה עוברת איזושהי מניפולציה והופכת לכלי שימוש לאו דווקא אחראי ומוצלח במרחב הציבורי. המכון לחינוך היסטורי רואה עצמו גם למטרה לקחת חלק ותפקיד בזירה הזו, ולהיות באמת זרוע מקומית בתוך הרשת הזו שהולכת ומתגבשת ברחבי העולם של מכונים לחינוך היסטורי. יש לנו כבר אמירה די ברורה מיורו קליו, ארגון גדול ומכובד באירופה, שמחפשים עם מי לעשות שטאפים, והם עושים שטאפים רק ורק עם ארגונים דומים, ואנחנו כבר בקשר די מתקדם איתם לעשות איזשהו שיתוף פעולה.
ושוב, גם בארץ, גם בתוך הארץ וגם בזירה הבינלאומית, אחת המטרות שלנו. הייחודיות שלנו, מעבר לזה שאין מכון כזה והוא ממלא איזשהו חלל, ששוב אין כל כך זמן וגם סיבה במיוחד להרחיב על החלל הספציפי הזה, אז אני כן ארחיב על שני דברים שאמרתי שהם יהיו קצת יותר חשובים אולי במצגת הספציפית הזו. אחד, זה שזה יהיה, זה יהיה מכון שרואה לעצמו את היותו גג ובית לכל מי שמתעסק בחינוך היסטורי בישראל, וזה לאו דווקא אנשי אקדמיה, וזה לאו דווקא רק מורים, אבל זה גם ובעיקר, בייחוד בגלל שאנחנו יושבים בתוך מכללה להכשרת מורים, אבל זה בוודאי פרחי הוראה ומורים ואנשים שמתעסקים בהיסטוריה במרחב הציבורי, אנשים מתחום האמנויות, התרבות הפופולרית. אנחנו בהחלט רוצים ליצור איזשהו מקום, איזשהו מרחב, שאנשים האלה יוכלו להגיע, לשבת ביחד ולראות את עצמם כחברים, או יושבים סביב אותו שולחן, וגם מנהלים איזשהו שיח, וגם יכולים לקדם את המיזמים הפרטיים שלהם. זה אחד המטרות המרכזיות שאנחנו שמים לעצמנו, ואחד הדברים הייחודיים, שאנחנו שוב רואים את זה שאפשר למנף את ההיבט הזה בתוך מכללה להכשרת מורים, את המקום הזה שבו ההיררכיה, אני לא יודע עד כמה היא מדוברת יותר מאשר היא אמיתית, ההיררכיה הזו שבין האקדמיה לשטח, שגם השטח זה גם, אני לא יודע עד כמה זה המונח הנכון, גם אם היא קיימת בכל מיני צורות, אז אנחנו רואים את זה כמשהו שבמקום שבו אנחנו נמצאים, אחת המטרות תהיה למוטט את ההיררכיה הזאת, לקיים איזשהו שיח, לקיים איזשהו שיח של שותפות ושל שיתוף פעולה בין כל מי שמתעסק בהיסטוריה ובחינוך היסטורי בישראל, בעצם למוטט את הדיכוטומיה הזאת בין יצרני הידע ההיסטורי לצרכנים שלו, ואולי עם הצרכנים יש גם את המורים, אז גם מפיצי הידע ההיסטורי, ולהפוך את כולם בסך הכל לשותפים ול... דקה. אז אני אדלג על זה, על האתגרים, אמרנו, זה פחות חשוב כרגע. קצת על ממש בשתי מילים, על כל אחד מהאפיקי פעולה העיקריים שאנחנו מקדמים כרגע, ושוב, חלקם בשלבים קצת יותר מתקדמים, חלקם קצת פחות. אחד זה מחקר, ממש מחקר, כששוב, כשאני אומר מחקר, זה אומר מחקר של כל האנשים האלה שתיארנו ביחד, כלומר, אנחנו בהחלט יכולים לראות שיש מידע ואיכות מידע וידע רב שלא נמצא באקדמיה דווקא, אלא בשטח, בבתי הספר, אצל המורים, לפעמים אצל במוזיאונים או בכל מיני זירות אחרות שבהן מתקיים כבר חינוך היסטורי. אז המחקר הזה הוא מחקר שיתופי, פיתוח של אמצעי הוראה ו... אם זה אמצעי הערכה, הוראה, מערכי שיעור וכן הלאה. הוראה עצמה, אנחנו בתוך המכללה רואים לעצמנו גם משימה להכשיר את המורים שלנו בצורה יותר טובה להוראת ההיסטוריה, ולאו דווקא תחת המכון שאנחנו מקימים כיום, אבל המכללה כן רתומה למקום הזה של הוראת היסטוריה והכשרת מורים להיסטוריה שיוכלו ללמד את הדברים, את כל ההיסטוריה הזו, את כל הדברים היפים שנאמרו כאן במהלך היום, ומעורבות ציבורית, כפי שאמרתי כבר קודם. רק לגבי המחקר, שזה אולי האפיקה, אז לא לגבי המחקר. משפט אחרון. אז בתוך המחקר הזה, שהוא בעצם האפיק שקצת יותר מקודם כרגע, אנחנו כבר מקדמים, מובילים קבוצת מחקר של כ-25 חוקרים וחוקרות, שעוסקים במיפוי הזירה הזו שנקראת החינוך ההיסטורי בישראל. ואחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד שמחים עליהם, שסביב שולחן אחד, א', הצלחנו להביא כל כך הרבה אנשים, ובית שבאמת אנשים שמגיעים מהחינוך הפורמלי והלא פורמלי, ומתעסקים גם בזיכרון וגם בהיסטוריה, וזה גם מורים, וזה גם אנשים נציגים שהגיעים לפחות עם עבר והווה במשרד החינוך, וממכללות לא רע וכן הלאה, אז נורא נורא מעניין לראות כל אנשים יושבים סביב שולחן אחד, והדברים היפים שהם מוצאים. תודה רבה.